שלום לכם, אנחנו בדיון נוסף. הצעת חוק יסוד ירושלים, לפי השינוי שטח השיפוט של ירושלים, יוכל להשתנות רק ברוב של 80 חברי כנסת. הגנה על זהותה הלאומית של ירושלים, או מחסום ליוזמות מדיניות. איתנו בנושא הזה חבר הכנסת יואב קיש, הליכוד, חבר הכנסת דוקטור נחמן שי, המחנה הציוני וראש שדולת ירושלים, ופרופסור אביעד הכהן, דיקן המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט. שלום לכם רבותיי. שלום. חבר הכנסת קיש, ההצעה, כמו שאמרנו, קובעת שכל שינוי בשטח השיפוט של ירושלים יצריך רוב של 80 חברי כנסת, בניגוד למצב הנוכחי, שבו מספיק רוב רגיל של 61 חברי כנסת. למה? כן, 61 ומשאל עם. דרך אגב, בהצעה הזו הכוונה היא לגורם זר. אם מדובר על שינוי... דרך אגב, בחוק יסוד ירושלים לא אומרים 61 ומשאל עם, את זה אתה למעשה מביא מחוק יסוד משאל כן. העם, שאתה מרכיב אותו כן, על חוק יסוד ירושלים. כן, כן, אבל ה-80 בעיניי, אם אתה שואל אותי, אני לא הייתי מוביל חקיקה של הדבר הזה. למה לא? משתי סיבות. ראשית, אני לא רואה סכנה לעתידה של ירושלים בעניין הזה, ולכן זה נראה לי קצת כאילו מישהו קורא את המפה לא נכון בעניין הזה, אבל בסדר. בוא נגיד ככה, זה חוק שאני אצביע בעדו כי אין לי שום בעיה איתו, אבל אני נראה לי קצת... רגע, אז אני רוצה להבין, 15 או 20 חברי כנסת שחתומים על ההצעה, כן רואים סכנה ואתה לא רואה סכנה? אז אלף צריך לשאול אותם. או שאולי הם יותר מגנים על ירושלים ממך? אז אני לא אוהב את המרוץ הפופוליסטי הזה. אפשר לשאול אותם מה הסיבה שהם הובילו את זה. אני חושב שאנחנו היום בממשלת ימין מוצקה, אני חושב שגם ככה ירושלים מוגנת מכל מהלך זה, ואני לא רואה מהלך בכנסת או בממשלה שיעשה את הדבר הזה, ולכן ספציפית, אתה שואל אותי, אני מתנגד לעודף חקיקה, אני משתדל להימנע מחקיקה, בעיניי זה חקיקה עודפת, אין לי בעיה איתה, אני אומר עוד פעם, אני מבין את זה, אין לי בעיה איתה, אבל בעיניי זה לא עיקר, לעומת זאת, מהלך שבעיניי הרבה יותר משמעותי זה חוק ירושלים רבתי, שאני חושב שמשנה את המציאות בשטח. שמה אומר? זה חוק שמובל על ידי בכנסת הזו, יחד עם השר ישראל כץ. הוא התחיל מחוק שדיבר על ריבונות, חיזוק מעמדה של ירושלים וריבונות. כשאני אומר חיזוק מעמדה של ירושלים, אני מכוון על רוב יהודי מוצק בירושלים. הבנו שנושא הריבונות לא ניתן כרגע להכיל. הוא מדבר לקחת את מעלה אדומים, גוש עציון, את ביתר אלית ואת פסגת זאב, ולחבר אותם כחלק מירושלים רבתי, מטרופולין ירושלים, ולאפשר לאותם אנשים שגרים באותם שכונות להצביע גם לשכונות, גם למועצות שלהם או לעיריות, וגם לירושלים עצמה. ומה אם לדוגמה מחנה שועפאט וכפר עקב שבכלל נמצאים מאחורי גדר ההפרדה אבל שייכים לירושלים? מה שתכננו באותו חוק עם אותם שכונות באמת שמחוץ לגדר ההפרדה, שבעצם אנחנו יודעים שהמשילות שם והנוכחות שלנו גם של עיריית ירושלים היא אפס וצריך לטפל בזה, תכננו, כמו שאנחנו עושים עם מעלה אדומים, חלק ממטרופולין ירושלים, אבל עדיין עם עירייה עצמאית שלה עם כל הסמכויות, לקחת את אותם שכונות, לעשות מהם עירייה עצמאית או מועצה מקומית עצמאית, עדיין גם הם יהיו ירושלים רבתי. זאת אומרת, הם לצורך העניין תושב מעלה אדומים ותושב מפי שועפאט, יהיה להם את אותה הצבעה, יצביעו גם למועצה המקומית שלהם וגם לירושלים רבתי. אבל למה אנחנו צריכים אותם? באמת, אני אומר את זה בצורה, סליחה, ככה, הכי בוטה. למה אני צריך שמישהו ממחנה הפליטים שועפאט ומכפר עקב, יש שם קרוב ל-140 אלף איש, אני לא רוצה להגיד כולם, אבל הרוב המכריע שונאי ישראל, נמצאים לי מאחורי גדר ההפרדה, נטל כלכלי על העיר, נטל מבחינת ביטחון, למה לא לבוא ולהגיד, רבותיי, זאת לא ירושלים, זה לא קשור לא לספר הספרים ולא למורשת ישראל. אז אני אגיד לך, אותם תושבים, מי שמכיר, מבין שהם מחוברים לירושלים בחבל שלא ניתן לנתק אותו. והוא? אני אסביר. הגני ילדים שלהם, הבתי ספר שלהם, כל השירותים שלהם הם מקבלים בתוך ירושלים, הם נכנסים פנימה וחוזרים, נכנסים ויוצאים כל יום. ולכן להגיד שננתק אותם זה לא ריאלי, הם בסופו של דבר בירושלים. יש ויכוח עקרוני שאנשים יגידו, שמע, זה פלסטין, אני רוצה לבנות את פלסטין, ומי שבעד הקמת מדינת פלסטין, אני יכול להבין איך הוא מתחבר למקום הזה. מי שמתנגד לזה, כמוני, לא מתכוון להקים את מדינת פלסטין, ולכן אני כן רואה בזה חלק מירושלים, כן דואג לשמר אותם כחלק מירושלים, כן מייצר להם מועצה מקומית ישראלית נפרדת בשביל לטפל בבעיות הספציפיות של אותם אזורים. חבר הכנסת שי, מה אתה חושב על שני החוקים? גם העניין של לשנות את שטח השיפוט רק ברוב של 80 חברי כנסת, וגם ירושלים רבתי. אתה מכיר את הדבר שנקרא סינדרום ירושלים? והוא? סינדרום ירושלים זה מין מחלה ש...
מין שגאון שתוקף אנשים וגורם להם לחיות בהזיות. אני ירושלמי, נולדתי בעיר הזאת לפני הרבה שנים, ואני מכיר אנשים שלקו בסינדרום ירושלים, היו כאלה שהיו הולכים ברחובות ואומרים כל מיני מילים לא ברורות. סורמלו וכו. נכון, סורמלו איש טוב, אבל היו כמה, לא חשוב, יש לנו שמות בהוואי של ירושלים, אני יכול להזכיר לך אותם. פייפלה ורוזלה. קשר לאחד. קשר לאחד, יפה, הנה, ויד יודע. אז מה אני אומר? גם הממשלה סובלת מסינדרום ירושלים. למה? למה? בגלל שהיא תוקפת את הנושא הזה כל הזמן, מכל מיני זוויות. הנה, רק שמענו על שתי זוויות חדשות, ואני אומר, תניחו לירושלים, או לחילופין, תעשו בה את הדברים ההגיוניים והשפויים. למשל, לבנות בירושלים. למה הממשלה הזאת לא בונה בירושלים? בוא תגדיר לי, מה זה לא, בירושלים? לא, אני רוצה שיסבירו לי למה בירושלים בנו כמה, קודשי 2,000 יחידות דיור בחמש, שש שנים האחרונות. הוא יודע שאני צודק. ואני אומר לבנות בכל ירושלים, אגב. בכל ירושלים. מה זה כל לא ירושלים? בתוך, מלא דומים? כן. לא בתוך השכונות הערביות, כי אני לא רוצה. כן, גמרנו, לבנות. כי אני רוצה ירושלים, בירת ישראל, עם רוב יהודי. והרוב היהודי נמצא בסכנה. הצעה של יואב בא לנסות... אז רגע, לפי מה שאתה אומר, ולפי מה שאומר חבר הכנסת קיש, לדוגמה, אז את הרוב המוסלמי, בוא ניתן למוסלמים. לא, לא, לא הבנת. למה? לא, מה פתאום? זה כל ירושלים היא בריבונות מדינת ישראל. עכשיו, יהיו בעתיד... אז גם שואפת וכפר עקב? לא, עכשיו על זה אני רוצה לדבר. כדי לשמור על הרוב היהודי בירושלים, לא יהיה מנוס מאשר לקחת אותם כפרים, מחנות, שסופחו באיזה יד נדיבה מאוד, עשו איזה קו עבה, זוכרים את זה, על המפה, כולל איזה אצבע שהלכה שם לאתרות, כי זה נראה להם מעניין, והכניסו לירושלים חלקים שלא היו מעולם בתוך העיר, לא צריכים להיות בתוך העיר, ומבחינתי יוחזרו לרשות הפלסטינית. כן, אבל ב-67 הכל השתנה. לפני 67 היו חלקים... ירושלים לא זקוקה להם, הם מהווים עול ונטל עליה. מה אמר חברי יואב קיש? הם קשורים קשר הדוק לירושלים. ממש לא. לקחו את החומה, הגדר, לא יודע איך קוראים לה עכשיו, חצו אותם, הפרידו אותם, 140 אלף איש, ערבים, חיים מחוץ, מעבר לגדר. ועכשיו הוא מנסה איכשהו לחיות איתם, להכניס אותם לאיזו מועצה משלהם. לא, לא, אבל אני אגיד לך איפה הבעיה. אני אגיד לך, אני חושב רגע שנייה. לא, שאלה קטנה. הרי אנחנו מדברים על אותם תושבים, שהם לא אזרחי ישראל, תושבי ישראל עם תעודת זהות כחולה. נכון. הם עכשיו, ברגע שאתה תגיד, שאתה רוצה להחזיר אותם לפלסטינאים לצורך העניין, כן? מה יקרה יום אחרי? אני אומר לך יום אחרי, וזה תענה לי לשאלתי, ברגע שאתה תגיד את זה, הם כולם נכנסים פנימה לתוך הגדר. הם לא יישארו, אף אחד לא יישאר שם בשטח כביכול של הרשות. כולם ייכנסו לירושלים. השולל להם אולי תעודות הזה. הם גרים על שטח מסוים, ואת השטח הזה אני לא זקוק לו משום בחינה שהיא, תקום... אבל הם תושבי ישראל או תושבי הרשות הפלסטינאית? לא, הם יהיו תושבי הרשות הפלסטינאית. היה להם מעמד מיוחד שהם היו תושבים ולא אזרחים, שהוא בעיניי מעמד מאוד בעייתי, ואני הייתי רוצה גם לצמצם את מספר האנשים שמצד אחד הם תושבי מדינת ישראל, ומצד שני הם לא נהנים משוויון זכויות, בטח לא שוויון זכויות פוליטי, זה רע לנו, אז הם יחזרו לרשות הפלסטינית. אבל אני אגיד לך, אולי צריך להסתכל על זה רגע בראיית מקרו, ולא רק בראיית ירושלים. טוב. אולי הכל התחיל מהאופן שבו התקבלו פה הסכמי אוסלו. הסכמי אוסלו התקבלו ברוב דחוק של 61 חברי כנסת שגם הוא הושג באיזשהו תרגיל פוליטי, מה שלא באמת אולי ביטא את הרצון של כל העם, ובאים ואומרים היום, תקשיב, אנחנו לא רוצים לחזור על הפרסה הזאת, אנחנו רוצים שאם יהיה הסכם דרמטי, הסכם דרמטי כמו אוסלו, שאומר לוותר על שטחים, זה צריך להיות משהו שיש בו כמעט קונצנזוס. הלו, בואו נגיד, במקרו הממשלה איננה רוצה להגיע להסדר. כי הסדר יחייב לעשות ויתורים. אולי היא לא רוצה להגיע להסדר גרוע. לא, לא, היא לא רוצה להגיע להסדר בכלל, כי הסדר משמעו ויתורים. וויתורים הם לא רוצים, תשאל את חברי יואב קיש, איזה ויתורים הוא מוכן לעשות, ותשמע שהוא לא מוכן, אבל הוא ידבר בשם עצמו. לכן, קביעת הסף של ה-80 אומרת שלעולם לא נוכל להגיע להסדר, בגלל שלהשיג רוב של 80 בכנסת זה בלתי אפשרי. עדיף בעיניי כבר הפתרון של ה-61, פלוס משאל עם, שגם משאל עם הוא בעייתי, כי אין לנו נועל למשאל עם, זה לא ברור מה הוא משאל עם. אז פרופסור הכהן, תשמע, אני רגע רוצה לשאול אותך משהו בלוגיקה משפטית. לוקחים את החוק הקיים, שקובע רוב של 61 חברי כנסת, ורוצים לשנות אותו, להגדיל את הרוב ל-80 חברי כנסת, אבל בשביל לעשות את השינוי,
מספיק רוב של 61. זאת אומרת ש-61 חברי כנסת יכולים לקבוע שמעכשיו יידרש רוב של 80. לא צריך אולי לדרוש רוב של 80 כדי שהשינוי יהיה של 80? זאת בעיה ידועה במשפט החוקתי. אגב, יכולים להיות, אלה שקבעו בכלל את חוקי היסוד, אגב, יכולים להיות שני חברי כנסת שקובעים חוק יסוד שיחייב רוב של 80 או של 60. זאת בעיה ידועה שמה שמכנים הגולם קם על יוצרו. אתה יוצר משהו שמחשק כל כנסת עתידית. אתה עכשיו עושה את זה ברוב רגיל, לפעמים אתה מעביר חוק רגיל, אבל החוק הרגיל מחשק מישהו שבא אחריך. אז אתה אומר, הוא שומר חבר הכנסת שי, לא טוב עם השמונים. שהוא נדון אגב בבית המשפט העליון, אבל אין לו פתרון, כי תמיד יש איזשהו שלב שאתה צריך ממנו להתחיל, ובדרך כלל השלב הראשון שממנו אתה מתחיל, הוא שלב שבו אתה משיג רוב נמוך יותר. אני רוצה להזכיר שחוקי היסוד שלנו התקבלו ברוב שפחות מ-60 חברי כנסת, שלא היו נוכחים. הרוב עצמו היה רוב של 35 מול 23, כלומר, רוב מזערי, לא כל חברי כנסת היו נוכחים, והם חישקו כמובן את כל מי שיבוא אחריהם. אז עכשיו אני רוצה רגע שנראה איזשהו קטע מתוך המליאה ונתייחס אליו. זה לא סוד שממשלות ישראל, גם ממשלת ברק, גם ממשלת אולמרט, גם ידידתי, חברת הכנסת ציפי לבני, במסע ומתן עם הפלסטינים, עמדו במרחק נגיעה מהפקעת הריבונות על ירושלים, או יצירת ריבונות משותפת עם הפלסטינים על הכותל המערבי, על הר הבית, ופה אנחנו מונעים את זה. אני שמרתי על ירושלים במסע ומתן. נא לסיים, גם גברתי. גם כשבנימין נתניהו הסכים לנהל מסע ומתן על קווי 67, לא לירושלים המוניציפלית מתפלל העם היהודי, אלא לירושלים האמיתית. והעם הוא זה שזכאי לקבוע את עתידה של ירושלים, ומכם רוצים למנוע את ההכרעה. הרי היום, לפי החוק הקיים, צריך בכנסת 61 ואחר כך משאל עם. פרופסור הכהן, בדיוק מה שאומרת חברת הכנסת לבני, יש לנו היום מנגנון בחוק יסוד משאל עם, שאומר אתה רוצה לעשות החלטות בעניין החזרת שטחים או ויתור על ריבונות, אתה יכול להעביר את זה ברוב של 61 חברי כנסת, ואז משאל עם. זה לא הדבר הכי הגיוני? הדבר הזה אולי הגיוני ברובד התיאורטי, אבל כפי שאמר חבר הכנסת שי, הדבר הזה מאוד בעייתי. ראשית, במשאל עם, הניסוח של השאלה הרבה פעמים קובע את התוצאה. דבר ראשון. דבר שני, האיטי של משאל עם. למה? בבחירות זה לא בעיה. בבחירות אתה לא מצביע על שאלה. בבחירות אתה מצביע על שלל נושאים. חשבתי שתגיד לי, אתה מצביע על מצע. השאלה, כפי שאתה מנסח אותה, לפעמים יכולה להטות את התוצאה. הדבר השני, אין לנו כאן מסורת של משאל עם. יש מדינות שיש בהן משאל עם על ימין ועל שמאל, כמו שווייץ, על כל דבר. במדינת ישראל, העובדה שלא הלכו עד היום למשאל עם, ובכל זאת יש לנו איזשהו עבר של 70 שנה כמעט, העובדה הזאת היא לא מקרית, מכיוון שמשאל עם האמיתי הוא בבחירות. עכשיו, תתחיל לעשות משאל עם על הדבר הזה, אתה מחר בוקר יכול ללכת לשתת תשובה, אז על כל דבר עושה משאל עם. ותעשה משאל עם על משאל עם. הדבר הזה הוא מאוד בעייתי, הוא צריך לעשות עם בכלל, ברגע באותם מקרים קיצוניים. אני לא רוצה להגיד לך את הקלישאה שדמוקרטיה היא שיטת הממשל הפחות גרועה, היא לא הטובה, ביותר היא הפחות גרועה. אז אתה אומר לי ככה, 80 חברי כנסת רוב, לא טוב. 61 פלוס משאל עם, לא טוב. אז מה כן טוב? אז להשאיר 61? לא אמרתי שמשאל. אולי ללכת לרוב מיוחס. אמרתי, יש בשביל זה יש בחירות, יש בחירות לכנסת, בבחירות לכנסת בין השאר נדונות גם סוגיות כאלה. עכשיו, אם יש אירוע מיוחד, אני רוצה להזכיר לכולנו, קמפ דיוויד היה דבר שלא היה לו תקדים בהיסטוריה של מדינת ישראל. באו אז גם לכנסת, שגם הדבר הזה, אבל גם אוסלו, כשאנשים הלכו להצביע בבחירות לבחור את רבין ז"ל, לא ידעו לך על אוסלו. אבל רוב, אתה יכול להגיד את זה על כל אחת דמוקרטית, רוב הוא רוב, גם רוב של 61 הוא רוב, ובוודאי שזה רוב חברי הכנסת, אני מזכיר. איך השיגו אותו? אם מישהו עשה עבירה פלילית כדי להשיג אותו, תמיד אותו לדין. לא עבירה פלילית. אבל רוב הוא רוב, ותמיד יש בכל הכרעה, בין אם היא מדינית, אז למה 61? בין כלכלית. אם יש נגיד שניים נגד אחד, מספיק. אז אני רוצה להזכיר, אתה יודע היטב ש-98% מהחוקים במדינת ישראל, או 99.9, אתה באמת יכול להעביר אותם ברוב של 2-1, בדברים הכי חיוניים לחיינו היומיומיים, בדברים הכי שנוגעים לחיינו, כולל אגב חוקי היסוד. אין לנו היום הוראה של להעביר חוק יסוד חדש או לתקן חוק יסוד קיים, פרט לאותם סעיפים משוריינים בחוק יסוד הכנסת או בכמה החוקים. אין לך היום הוראה, אתה יכול, חבר כנסת אחד במליאה, והמליאה ריקה, מתוך 120 חברי כנסת, יש חבר כנסת אחד במליאה, הוא יכול להעביר חוק יסוד. חבר הכנסת קיש, אז למה אנחנו צריכים לשנות כל כך הרבה של ירושלים מבלי חס וחלילה לפגוע בכבודה של העיר ולהישמע לא פטריוטי? עוד נושא, יש כל כך הרבה נושאים חיוניים אחרים שמתקבלים באמצעות רוב רגיל או מיוחס וכולי. למה פה צריך לעשות מין טעם כזה שונה? אז אתה יודע, פתחנו את השיחה, אמרתי לך שאני קשה לי להגן על העמדה הזו, כי אני לא נמצא שם. נכון, אבל אתה אמרת לי אני רוצה 61 ומשאל עם.
נכון, זה מבחינתי מייצג מספיק. ואומר לך פרופסור הכהן, תקשיב, לא ישים. אני מבין את הבעייתיות במשאל העם. ברור שהשאלה היא, יש לה משמעות, ואפשר להציג את אותו נושא, מה שנקרא, האם אתה מוכן לחלק את ירושלים, או האם אתה מוכן להיפרד מ-100,000 פלסטינאים, שלדעתי בציבור, כשמציגים את זה ככה, יש יותר נטייה לתמוך בהחלטה זו מאשר בהחלטה השנייה. אבל בסופו של דבר, אני, לתפיסתי, 61 בכנסת, ממה שאני רואה, זה רוב שהוא בהחלט משמעותי. החברי כנסת לא צריך לקבע ולשמר את עצמם, להגיד 80. אמרתי עוד פעם. משאל עם. אני, משאל עם בעיניי חשוב. ואז אני, איך תנסח את השאלה? אז אני חושב, יהיה על זה דיון מעמיק. תאמין לי, סוד, זה לא אני ונחמן נחליט על זה. יהיה דיון מעמיק, יעלו כל השיקולים. ואני אומר לך, בסוף תהיה... איפה? בכנסת? כן, ואז בכנסת. ואז תעשה על זה הצבעה? ואז יהיה על זה הצבעה, כן. שתגדיר את נוסח השאלה? לא, אני חושב. תציעו אגב להעביר את זה למומחים, אגב. זה יעבור למומחים, אני... בוא, לא, אבל רגע, אני אגיד לך למה אנחנו... זה הסינדרום. אני אגיד לך למה אני לא מסכים איתך. במצב הנוכחי, לפני הצעת החוק, נניח שלצורך העניין הצעת חוק יסוד ירושלים לא מתקבלת. במצב הנוכחי כבר יש לנו את חוק יסוד משאל עם, שכבר קובע את המנגנון, שבכל החזרת שטח, דרך אגב, זה יכול להיות בבאר שבע, באשקלון או בעכו, חייבים רוב של 61 פלוס משאל עם, או רוב של 80. יש ביטוי מאוד נחמד שאומר, אל תקדימו את העגלה לסוסים. בדרך כלל הסוסים מושכים את העגלה, פה אתם רוצים שהעגלה תמשוך את הסוסים. אנחנו לא שם. אנחנו מנהלים ויכוחים תיאורטיים מפליגים על דבר שלא עומד לקרות. אני אגיד לך מה הבעיה, אני ברשותך רק רוצה להתייחס. אני רוצה לחכות, לא. אני אומר קודם כל, כשנגיע, לכשנגיע למסע ומתן, אנחנו לא שם. וכשנגיע להסדר, בואו נדבר על זה. בינתיים, מה עושה הממשלה? שנייה. היא תוקעת את כל המחסומים האפשריים כדי לחסום בכלל את האפשרות למסע ומתן. כשנבוא למסע ומתן, שכאילו הוא ללא תנאים מוקדמים, אבל לא ככה מהי ראש הממשלה, יהיו שם כל כך הרבה תנאים מוקדמים שמסע ומתן. אם השלום או ההסכם הוא כל כך יהיה פנטסטי, אז לא תהיה בעיה לשים אולי רוב של 80. אני רגע רוצה להגיד לך דבר אחד. אי אפשר לבוא עם המסע על הגב כבר. הבעיה לתפיסתי היא באמת בנושא, אני חושב שזה נושא נקודתי, ואני לא ממש נותן לו הרבה חשיבות החוק הזה של ירושלים. אני דעתי יותר מוטרד מהרוב. אני מוטרד יותר מהחיזוקה של ירושלים במשמעות של הרוב היהודי בירושלים. גם זה נכון. זו נקודה. ופה אני אומר, יש חשיבות מטרופולינית לתחבורה, לתשתיות, אפילו לתעסוקה. בדברים האלה נכון להסתכל. מה לגבי זכות בחירה? זכות בחירה גם, אני אומר... לא, כי אני אגיד לך למה. לא, כי רגע, גם עכשיו יש דיון בתוך החברה הפלסטינית, שבא ואומר, נכון, אתה יודע מה? בוא נשתתף נכון, בהצבעה ונשנה את עזותו של ראש העיר. הוספה של ירושלים רבתי ויצירת המטרופולין תחזק את ירושלים בכ-150,000 יהודים שיצביעו לעיריית ירושלים, ובעניין הזה זה מהלך, אתה שואל אותי, מה זה מהלך משמעותי לחיזוקה של ירושלים, לבכלל טיפול בבעיות מטרופוליניות אמיתיות בירושלים, זה המהלך הנדרש, לשם אנחנו נוביל, ואני מקווה שנוביל את זה בתקופה הבאה. יש פה עלו ארמומיות מסוימת. וזה בסדר, מותר לנו להיות תרמומיים. בעצם מנסים ליצור איזה פונקציה שעדיין לא קיימת. יש לנו או ירושלים שיש בה אזרחים ישראלים ותושבים ערבים, או השטחים, או יהודה ושומרון, או כל אחד יקרא להם איך שהוא רוצה, שיש בה אזרחים שהם... אזרחים, לא אזרחים, הם תושבי... כן, הם אזרחים הרשות. של ירדן, הם אזרחים של ירדן. היו, לקחו להם את זה. חלקם היו, לא, חלק עוד עדיין, וחלק זה... עכשיו אנחנו ממציאים פה משהו חדש, והרעיון שמאחוריו הוא... למה ממציאים משהו חדש? רשויות ערביות, עצמאיות, שיהיו, ינהלו את חייהם לבד, ונאמר בהצעה שהם יוכלו ליהנות מהתנאים... למה כשאני נושא בוודי ערה? לא, זה לא וודי ערה, זה סיפוח. זה מה שרציתי להגיד. ומי מתקצב אותם? ממילאי מתקצב אותם? הנה, נגעת בנקודה. אתה היום לא מתקצב אותם היום בחסר, תקרא. המצב שם הוא מצב היום בנורא. רגע, אני מצב, רגע. אז הגיע הזמן לתקצב. אם זה ישראל, ואנחנו מאמינים שזה ישראל, הגיע הזמן לתקצב, הגיע הזמן להכניס משטרה, הגיע הזמן לדאוג לתושבים שם. זה תושבי ירושלים. פליטים שועפאט, שהוא גם מאחורי הגדר. אתה יודע, אנחנו אומרים מחנה פליטים שועפאט, זה נראה הרבה יותר טוב ממזרח ירושלים, יש שם בנייה גבוהה, חדשה, זה מקום שבאים ובונים, למה? כי זה no man's land. דווקא שם אתה רואה את הבנייה הגבוהה. אבל רגע, אולי זה לא יש סינדרום ירושלים, אולי זה איזשהו סינדרום, שהוא במידה מסוימת לאומנית.
תושבים, אותם תושבים הם תושבי ירושלים. אתה לא יכול לקחת את זה מהם. לא, אתה מוזמן ללכת לשם. מי שרוצה לקחת מהם את זה לא מבין את ירושלים. פה נחמן, אני אולי חולק עליך בעניין הזה. כי הם רוצים להישאר תושבי ירושלים. הם לא רוצים לא רשות ולא שום דבר אחר. אתה לא דובר שלהם. הם מקבלים. עשו שם סקר, לא אני אמרתי. אני אגיד לך למה הם רוצים. מסיבה מאוד פשוטה. אני רוצה להגיד לך שאני מכיר לא מעט פלסטינאים שמחזיקים תעודת זהות כחולה. נהנים מהביטוח הלאומי וכולי, אבל חיים בשטחי הרשות, כי שם הרבה יותר זול. הרבה יותר זול, אז הוא משלם שכר דירה פחות, והוא לא משלם מיסים וכולי, ונהנה משמניה. אז זה מה שקורה שם, הם לא משלים לא ארנונה, שום דבר, גם למים שם יש כל מיני הסדרים, ואני רוצה לעשות שם סדר. או שמתייחס אליהם כמדינת ישראל, על זה אני מדבר. זה היום שטח מדינת ישראל, ואתה לא מתייחס. כי אנחנו החלטנו שזה שטח מדינת ישראל. כי בנינו גדר ושמנו את זה בחוץ. אתה במו ידיך הגדלת את האוכלוסייה הערבית בירושלים לכמעט 400 340 אלף. לא, אבל אם הם לא מוכרים, אתה מגיע ל-400. בסדר, הם לא תושבי ירושלים. כשיש רק 900 סך הכל. זאת אומרת, האופייה היהודי של מדינת, של בירת ישראל נמצא בספק. זה עניין של כמה שנים. אז אני אומר, בואו תחזק את זה בירושלים רבתי. אני אנתק אותה מירושלים, אבל אני אשאיר אותה מזיקה. פרופסור הכהן, האנדרוגינוס הזה שרוצים ליצור. נחמן, לא, רק סליחה, אני לא מנתק אותם. אני משאיר אותם, אני רק מצרף לירושלים את כל מה שעוטף את ירושלים מבחינת ההתיישבות היהודית. האנדרוגינוס הזה שרוצים ליצור עם שטח שיש ריבונות, אבל הם נפרדים, זה אפשרי? זה הכל אפשרי, כמו למדנו, אנחנו ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, אבל יש פה גם בעיה, גם מבחינת המשפט הבינלאומי וגם מבחינות אחרות. נכון שסיפחנו חלק מירושלים. החלנו את החוק הישראלי. אתה לא יכול, כן, זה מילים יפות. אני אומר, אתה לא יכול ליצור איזשהו ייצור קהיליים שיש לו אזרחות ושיש לו... רגע, אבל חבר הכנסת קיש, מה מנפשך? הם רוצים להיות שם, אבל הוא לא אזרח. הדברים האלה הם דברים שישור. אבל יש להם תעודת זהות כחולה. המצב הנוכחי הוא מצב שהוא מאוד בעייתי, והדבר הזה רק יכול להחמיר אותו, מכיוון שבמקום ליצור שני מצבים, אנחנו ניצור חמישה מצבים. יהיה לך דבר של, כל מיני זכויות, ואני רוצה תמיד להזכיר, אנחנו תמיד מדברים על הזכויות, אנחנו שוכחים שיש גם חובות. ברגע שהם יהיו חלק מירושלים, אנחנו צריכים לתת להם חובות שהיום לא נותנים להם לצערי, גם היום הם מחזקים לחלק מהחובות האלה, זה יחייב אותנו. אבל היום הם לא חלק מירושלים. הם חלק מירושלים והם לא מקבלים, אני אומר, בנושא של בניית כיתות, הדברים האלה הגיעו גם לבית המשפט וגם במציאות. הם לומדים בתת תנאים. אני יכול לומר רק מביקור אחד שעשיתי שם, אתה רואה ילדים שמדלגים על שולחנות, כי אין מקום למעברים בין השולחנות, פשוט הם מדלגים מהשורה האחרונה לשורה הראשונה, הם צריכים לדלג מעל השולחנות. מצב היום ונורא, וזה חלק ממדינת ישראל היום. כאשר אתה תספח או לא תספח או תצרף לירושלים עוד 400 אלף תושבים כאלה, אז מה לדעתך הפתרון? מה זה לספח? הפתרון, על מה אתה מדבר? על איזה 400 אלף? הפתרון צריך להיות החלטה קודם כל של מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים שהם יהיו חלק מדינת ישראל, שיקבלו את כל הזכויות ואת כל החובות של מדינת ישראל. את השלומי המסים והארנונה, אבל גם את כל הזכויות. לא יכול, את המצב הזה של ייצור כליים. וגם להצמיע. הזכות לבחור ולהיבחר, שלא ניתן להם היום. זה ז'בוטינסקי אמר בזמנו. אני שם. ז'בוטינסקי בא ואמר, רוב יהודי וזכות עצמה שוויון מלא. לא, ז'בוטינסקי אמר שאם יהיה ראש ממשלה יהודי, אז יהיה סגנו ערבי, ואם יהיה ראש ממשלה ערבי, הסגן שלו יהיה יהודי. אני רוצה לראות בעיריית ירושלים. ראש עירייה יהודי וסגן ערבי, אני לא רואה. היו תקופות אגב בירושלים. בוא נתחיל משחקן ערבי בביתר. תקופת המנדט בירושלים, היה ראש עירייה ערבי וסגנו יהודי. חלק מהעניין ברקע, עוד מילה, עוד מילה. אבל רגע, אני פשוט, אני... אתה לא יכול להפחיד אותה. רק מכיוון שאנחנו ככה מתקרבים מאוד לסיום, אני ארצה באמת ככה שתסכם לי את העמדה שלך. אני אומר, אל תפחיד אותנו, לא מדובר פה ב-400 אלף ערבים, מדובר באותו ציבור שנמצא היום בירושלים, הוא חלק מירושלים, ושאנחנו, באמת, למרות שהשטח הוא בריבונות מדינת ישראל, לא מפעילים שם ריבונות, ואתה צודק, זכויות וחובות, ולעניין הזה אני שותף, וזה בדיוק המהלך של ירושלים רבתי, מצד אחד, הגדלת, מצד אחד, הגדלת הרוב היהודי בירושלים בצורה משמעותית, 150 אלף יהודים, ומצד שני, אותם ערבים שנמצאים היום כתושבי ירושלים ולא מקבלים שום דבר מירושלים, יתחילו לקבל. משפט לסיכום. תשמע, זה דבר שלא יצא לפועל. והטעות הגדולה של הממשלה הזאת, שבמקום להרגיע, הם לא רוצים מסע ומתן. אתה לא מגיע למסע ומתן עם המצב רגוע ושקט. שקט רפש, אבל הוא שקט. הם מציסים אותו, ראי אירועי הר הבית, מעלים אותו על סדר היום. בסופו של דבר זה הופך להיות לדבר הכי קשה במסע ומתן העתידי. זו טעות גם טקטית וגם אסטרטגית. פרופסור הכהן? יש כלל גדול שאם משהו לא שבור, אל תתקן אותו. אנחנו חיים ככה, טוב או פחות, 50 שנה, הנגיעה, התחלה של נגיעה בסוגיות האלה. זה לא שבור? הרבה פעמים, יש דברים שצריך לתקן,
אבל ככל שאתה נוגע בזה יותר, אתה בעצם מושך את כל האש אליך. ואני חושב שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר. הצהרות חוק שהופכות להיות הצהרות חוק, זה דבר מאוד חשוב. אני בעד ירושלים, דור רביעי כבר בירושלים, ועדיין אני חושב שאנחנו צריכים מאוד להיזהר שאנחנו נוגעים בסוגיות האלה, מכיוון שאנחנו לפעמים, במקום לתקן, אנחנו נגרום חס וחלילה לקלקל. טוב, רבותיי, הנושא הזה תמיד יהיה מעניין, תמיד כנראה יהיה במחלוקת. תודה לכם שהייתם, תודה לכם שצפיתם. דיון נוסף.